מה קורה חברים, והיום אני עושה לכם את הסרטון הראשון שלי לערוץ. בערוץ הזה אני לא מתכוון לשחק רק במשחק אחד בטלפון, אני מתכוון לשחק בעוד כמה משחקים, לדוגמה כמו קלאש רויאל, DC Legends, Mobile Legends ועוד כמה דברים. וגם בערוץ הזה אני הולך להראות לכם כמה הדרכות, איך נגיד לפתוח ערוץ, איך להעלות סרטונים ליוטיוב ועוד כמה דברים, וכמה אפליקציות שאתה יכול להשיג שם כסף למשחקים שאתה רוצה. טוב, אז בואו בינתיים ניכנס לקלאש רויאל, אני אראה לכם ריפלי אחד ואז נגמור את הסרטון. מצטער שהכל היה גבוה מדי, לא שמתי לב. טוב, בואו נפתח את הפריצ'ס הזאת. כפי שאתם רואים, אני בארנה 9, זה השיא שלי. הצלחתי להגיע לארנה 10 וזה כמובן הדק שלי. יש לי 3 לג'נדרי, דלוג, אינפרנו ולאבאון. אני תמיד מנסה דקים איתם, הנה אתם רואים. טוב, אני אראה לכם ריפליי ואז נגמור את הסרטון. הנה, בואו נסתכל. אני אשים את זה על 2 כדי שיהיה יותר מהר. בהתחלה שיחקתי גרוע, בזבזתי כל כך הרבה אליקסיר על אוקריידר שהייתי פשוט יכול להשתמש ביותר טאוור. אחר כך הוא תקף אותי עם אליט ברברי רמה 10, אז שמתי ולקירה, לוג ומגמינו. בהתחלה, בדקה הראשונה שיחקתי בכלל לא טוב, ואז התחלתי להפציץ ובסוף ניצחתי. טוב, אתם רואים איזה חזק הפרנס. הפרנס כמעט חיסל ברברים רמה 11 והפרנס שלי כולה רמה 9. שם עוד פעם את האלת ברברים, והפעם ידעתי שהוא הולך לשים קצים. ושם לי מיניונורד כמו לא יודע מה, הוא היה צריך לשים את המיניונורד שלו ואז הוא שם קצים על המיניונורד והייתי חסר אותם אם הוא היה שם אותם על האוקריידר. טוב, הוא שם לי אוקריידר ורייץ' על אינפרנו טאוור, זה לא חכם במיוחד. כפי שאתם רואים הוא עשה לי פוש, אבל חיסלתי את זה בקלות. עוד עכשיו נכנסנו לדקה האחרונה של המשחק. כפי שאתם רואים, אני בקושי פגעתי לו בבניין, ותסתכלו איך אני מוריד לו את הטאוור עכשיו. שמתי אוקריידר ולוג, פגע באליט ברברן, קבלו כמה הורדתי. שמתי סקלטון ארמי, והוא בינתיים עשה לי פוש מצד השני, חיסלתי לו את הפוש וככה ניצחתי אותו. טוב, זה היה הסרטון הראשון שלי. טוב, אם נהניתם תנו סאב, תנו לייק, אני עוד הולך לעשות עוד הרבה סרטונים, מקווה שתאהבו אותם. יאללה ביי.